נקודות לשיר מספר 7. מחיפה, שירי מימון, דו. 12 נקודות לשיר מספר 7. 12 נקודות לאחת והיחידה, שירי מימון. Israël, 10 points. Israel, 10 points. Et 12 points pour Israël. And Israel was 12 points. היא הכי מדהימה בעולם. באמת, האמת שכן. פשוט עדן, יש לי הפתעה בשבילך. לא נכון. כן. לא.